תודה רבה. סודה אחי, סוד השם לרעב. טוב, נראה היום בסייעתא דשמיא כמה דברים נפלאים מעניין של ההפטרה שנקרא בשבת קודש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ההפטרה של השבוע בעזרת השם אנחנו קוראים בהפטרת אנוכי אנוכי הוא מנחמכם. בא ישעיהו הנביא ואומר לעם ישראל, אנוכי אנוכי הוא מנחמכם, מעט ותראי מאנוש ימות ומבן אדם חציר ינתן, ותשכח אדוני עושך נוטה שמיים ויוסד ארץ, ותפחד תמיד כל היום מפני חמת המציק, כאשר כונן להשחית ואיה חמת המציק, מהר צועה להיפתח ולא ימות לשחת ולא יחסר לחמו. ואנוכי אדוני אלוהיך רוגע הים וימוג עליו אדוני צבאות שמו, ואשים דברי בפיך ובצל ידי כיסיתיך לנטוע שמיים ולסוד ארץ ולמור לציון עמי עתה, התעוררי התעוררי קום ירושלים אשר שתית מיד אדוני את כוס חמתו, את קובעת כוס התרעלה שתית מצית. אומר המדרש בפסיקתא, אנוכי אנוכי הוא מנחמכם. למה אמר פעמיים אנוכי אנוכי? אומר המדרש בפסיקתא, כנגד פיוס של אב, כנגד פיוס של אם. אינו דומה הנחמה שאבא מנחם את הבן שלו לנחמה שהאימא באה ומנחמת את הבן שלה. האבא יש לו את הגישה של הנחמה והפיוס שונה מהנחמה והפיוס שהאימא מפיישת. כל אחד, האיש יש לו את הדרך שלו והאישה יש לה את הדרך שלה. אי אפשר לחנך ילדים כאשר הם רק אדם אחד, אלא תמיד צריך שיהיה איש ואישה. איש ואישה שזכו, אומרת הגמרא במסכת סוטה י"ז עמוד א', שכינה ביניהם. אז אומר המדרש, למה אמר אנוכי אנוכי, השתבח שמו, אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, שאני מנחם אתכם, אני מנחם אתכם כמו אבא ואימא ביחד. לכן אמר אנוכי אנוכי, הוא מנחמכם, השתבח שמו שהקדוש ברוך הוא. הגמרא אומרת במסכת קידושין דף למד עמוד ב' ונידה דף למד א' עמוד א', ששלושה שותפים יש באדם, הקדוש ברוך הוא, אבי ואמו. אומרת הגמרא במסכת נידה דף למד א', הקדוש ברוך הוא מפיח את הרוח ונשמה שבאדם, הוא צר קלסתר פניו של האדם ושאר הדברים, אבל האיש נותן את הזרע הלבן שממנו עצמות וגידים ושאר דברים, ואילו האישה נותנת את הזרע הלבן האדום שבה, שזה שאר הדברים שבאדם, העור וכדומה. אז אם ככה שלושה שותפים יש באדם, אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, כשאני מנחם אתכם ומפייס אתכם, הלא אני שותף. כאשר יש אבא ואמא הם מנחמים אתכם, אבל אתם בגלות ואני שותף השלישי, אז אני כמו אבא ואמא ביחד אני שקול. ולכן אמר אנוכי אנוכי הוא מנחמכם. מה זה אמר הוא מנחמכם? למה הוא? אלא כתבו המקובלים והביא את זה גם מרן החידה, כי יד על כסייח מלחמה לאדוני בעמלק, אין שמו של הקדוש ברוך הוא שלם ואין הכיסא שלם. לכן כתבו התוספות במסכת ברכות דף ג' עמוד א' למטה, כאשר אנחנו אומרים יהא שמך רבה מברך לעולם ולעלמי עלמיה יתברך, מה אתה מכוון שם? יהא שמו יתברך הגדול מבורך לעד ולמעולמים, כי עכשיו הוא חסר. שמו יתברך חסר. מה חסר משמו יתברך? ובקה. יש לך כיד על כס יא, אז יש לך יודקה, חסר לך ובקה. ומהכס מה חסר? א'. לכן אנחנו אומרים, אומר הפסוק, איבה אדוני למושב לו. מה זה איבה? איבה אותיות א' של כיסא, ו'ה של שם יודקה, של שם הוויה. אז אומר הרב חידה, אנוכי אנוכי הוא מנחמכם. מתי תהיה הנחמה? כאשר אותיות א', ו'ה, א' של כיסא ו'ה של שמו יתברך יהיו שלמים, אז תהיה הנחמה. ולכן אמר אנוכי אנוכי הוא מנחמכם, מעט ותראי מאנוש ימות ומבן אדם חציר ינתן, ותשכח השם עושך. בא הקדוש ברוך הוא ואומר לעם ישראל, שכחת כמה טובות עשיתי איתך,
כמה דברים טובים, כמה אני מנהיג אתכם בחסד וברחמים, כי מרחמה ונהגם. ועכשיו, ותשכח, תשכח השם עושך, מי ברא אותך, מי הביא אותך לעולם, שתבח שמו הקדוש ברוך הוא, ותשכח השם עושך, איך שכחת נוטה שמיים ועושה את הארץ, כמו שכותב הרמב״ם בפרק ב' מלכות שדה התורה, שרק כשאדם יוצא לרחוב, יוצא מחוץ לבית שלו, ראה איזה ניסים ונפלאות הקדוש ברוך הוא ברא בעולם. אז אומר, איך אתה ותפחד תמיד כל היום, אתה מוג לב, מפחד קצת כואב לך הראש, כבר אתה חושב יש לך איזה מחלה, קצת אתה משתעל, כבר אתה יודע מי יודע מה קרה, לא? ותפחד תמיד כל היום בנחמת המציק, איך שכחת את כל זה? ואנוכי השם אלוהיך, רוגע הים וימו גליו, אדומי צבאות שמו, מי מרגיע את הים? יש לך שם גלים מאות מאות קילו, מאות מאות מטרים ואלפי קילומטרים, וישתבח שמו הקדוש ברוך הוא, גבול שם לחול, גבול שם לים, מה? חול! אז זה אמר, ואשים דבריי בפיך, ובצה אל ידי כיסיתיך, לנטוע השמיים ולסדר ארץ ולמור לציון עמי אתה, אומר הירושלמי, מה הפירוש ואשים דבריי בפיך, ובצה אל ידי כיסיתיך, לנטוע השמיים ולסדר ארץ, אומר הירושלמי, זה שלושת הדברים שעליהם עומד העולם, כמו שלמדנו במשנה פרק א', משנה ב', מסכת אבות, שמעון הצדיק היה משנה משערי כנסת הגדולה, הוא היה אומר, השלושה דברים העולם עומד על התורה ועל העבודה ועל גלמות חסדים, אומר הירושלמי, ושים דבריי בפיך, זה לימוד התורה. אחר כך, ובצל ידי כיסיתיך, זה גמילות חסדים. כי מה יעשה אדם וינצל מחבלו של משיח? אומרת הגמרא בסנהדרין צדיחי את עמוד ב' למעלה, עסוק בתורה וגמילות חסדים. כך למדו בגמרא במסכת ברכות דפי עמוד ב' למעלה. שאדם שרוצה שימחלו לו עוונותיו צריך לעסוק בתורה ובגמילות חסדים. אז לנטוע השמיים ולסוד ארץ זה על ידי התפילה. שזה עומד ברומו של עולם, כמו שכתוב בגמרא ברכות דף ועמוד ב', והם ארבעה דברים שצריכים חיזוק תמיד בכל כוחו, כמו שכותב רש"י במסכת ברכות דף למד ב' עמוד ב', וליסוד ארץ, ולמור לציון עמי אתה. אומר, מה זה ציון? חזרתי על כל המקרא, ולא מצאתי שהעם ישראל נקראו ציון, אלא בפסוק הזה. אבל הזוהר הקדוש כותב, זוהר בהקדמה בדף ד' עמוד ב' ועמוד א', אומר הזוהר הקדוש על הפסוק הזה, אמר רבי שמעון בר יוחאי, ואשים דבריי בפיך ובצל ידי כיסיתיך לנטוע שמיים ולסוד ארץ ולמור לציון עמי אתה. כאשר אדם לומד תורה ומשתדל בה ביום ובלילה והגית בו יומם ולילה, כי הם חיינו ואורך ימינו והם נהגי יומם ולילה, לומד תורה ביום, לומד תורה בלילה. אומר הזוהר הקדוש על הפסוק הזה, כאשר ואשים דבריי בפיך, כאשר אתה מחדש חידושי תורה, יוצא לך שלמדת גמרא, למדת משנה, למדת חומש, למדת נביא, שמעת איזה דרשה, פתאום עלה לך איזה רעיון יפה, שמעת איזה קושיה, עלה לך תירוץ יפה, איזה רמז נחמד, אל תגיד לא, מה זה שווה, זה כלום, אני לא רב, אני אדם פשוט. דע לך, ואשים דבריי בפיך, כאשר אתה אומר חידושי תורה, בשמיים זה נקרא כאילו אתה נעשה שותף טף בבריאת שמיים וארץ. הקדוש ברוך הוא כל יום בורא את השמיים ואת הארץ מחדש. אומר הזוהר הקדוש, זה דברי רבי שמעון בר יוחאי בהקדמה דף ד' עמוד ב' ה' עמוד א', כאשר אדם משתדל בדברי תורה ומחדש בתורה, אותם החידושים שהוא מחדש אותם, הם גורמים למעלה לברות רקיעים חדשים, כאילו אתה בורא שמיים וארץ. ולכן אמר, ואשים דבריי בפיך ובצל ידי כיסיתיך לנטוע שמיים ולסוד ארץ. היה מעשה כזה עם חכם אחד, בעל שיבולי הלקט, לא רבנו צדקיהו הרופא, חכם אחר שיש לו ספר נקרא שיבולי הלקט, שהיה נוטה למות לו עליכם, ועלתה נשמתו למעלה, ואמרו לו, תשמע, הגיע הזמן, איך אומרים אחינו התימנים, הגיע הזמן ללכת אל המורי, הגיע הזמן, נגמר, אתה צריך כבר להחזיר ציוד, קפל ציוד, כבר אתה מריח את האדמה. אז הוא בשמיים טען ואמר להם, אבל אני באמצע לכתוב ספר, איך אני יכול לעלות לשמיים לפני שהשלמתי את הספר? העלו אותו לבדין של מעלה. אמרו לו שם, שמע, בגלל שאתה באמצע ספר, אנחנו נותנים לך עוד כמה שנים עד שתגמור לסיים את הספר שלך. זה מה שכתוב פה, אומר הזוהר הקדוש, לנטוע שמיים ולסוד ארץ, כאשר אתה מחדש חידושי תורה, כאילו בראת השמיים וארץ. אם הגיע הזמן שלך, אומרים בשמיים, תשמע, יש לו כמות של חידושי תורה עדיין, הוא באמצע לכתוב את הספרים, הוא באמצע לכתוב את החיבורים,
כמה מצער כשאתה לומד מסכת מכות, או שאתה לומד מסכת בבא בתרא, ופתאום אתה מגיע שם בבא בתרא דף חפתת, כאן נפטר רשי, מפה מתחיל רשבם, אותו דבר שם בסוף מסכת מכות, כאן נפטר רשי, כמה מצער שאין לך פירוש רשי על כמה דפים, רשי אחד, דיבור אחד שלא מציל לך את הכל. זה אומר, ועשים דבר היי בפיך ובצל עדי כסיתיך, לנטוע השמיים ולסוד ארץ, ולמור לציון עמיאתה. מי זוכה לחדש חידושי תורה? מי שמתעמק בה, מי שעומל בתורה, הוא זוכה שהקדוש ברוך הוא מגלה לו חידושי תורה. כי כל אדם מישראל יש לו חידושי תורה ששייכים לשורש נשמתו, והוא מצווה לכתוב אותם. ככה ביהודה חסיד כותב בספר חסידים, שמי שמתחדש לו חידוש והוא לא מוציא אותו לאור, הוא עובר עליו שלא תגזול. הקדוש ברוך הוא נתן לך חידושי תורה, איך אתה לא מפיץ אותם לאחרים? אז זה אומר הזוהר הקדוש, ואשים דבריי בפיך, ובצל ידי כסיתיך, לנטוע השמיים ולסוד ארץ, ולימור לציון, עמי אתה. מפה תלמד כמה חידושי תורה של האדם, כמה הם חשובים. בא רבי יוסף חיים עליו השלום, ואומר דבר יפה. אומר רבי יוסף חיים בספרו ברכת חיים. באמת, תשמע, התורה היא מצד אחד נקראת אש, מצד אחד נקראת מים. מצד אחד התורה נקראת אש, שנאמר, הלא כל דברי כאש, נאום השם. מצד שני, למדנו בישעיהו פרק נ"ה פסוק א', הוי כל צמא לכו למים, דרשה הגמרא ואין מים אל התורה. כך למדנו בגמרא מסכת בבא קמא דף י"ז, וגם במסכת בבא קמא דף פ"ב, ובעבודה זרה דף י"ט, ועוד כמה מקומות, שהתורה נמשלה למים, מים, יין וחלב. כך למדנו בגמרא מסכת תענית דף ז' עמוד א' למטה. אז אומר רבי יוסף חיים עליו השלום, אומר, תשמע, כאשר אתה עוסק בתורה, אתה צריך ששום מפריע לא יהיה לך. אם עכשיו יש לך שרב כבד, 40 מעלות חום, 50 מעלות חום, ואתה אומר, איך אני צריך ללמוד תורה בבית המדרש? חם, אש, רותח, איך אני אלך? אל תגיד ככה, גם אם יש שרב כבד וחום עצום, תלך ללמוד תורה. שאלו פעם את מרן החזון איש, אמרו לו, תשמע כבוד הרב, איך אתה לומד אפילו בלי מעברר? איך יכול להיות? ועוד החזון איש, שהוא לומד בשיא העיון, עד כדי שאין לו כוח להרים את הכובע, לשים אותו בתפילה. כבוד הרב, למה אתה בלי כובע? אמר לו, אם היה לי טיפת כוח להרים, ללכת לחדר, להביא את הכובע, הייתי בזמן הזה לומד עוד שורה גמרא. היה ענק שבענקים, מופת הדור והדורו. אז שאלו את החזוניש, איך אתה לומד בלי מעברר? אמר להם החזוניש, בחמש דקות הראשונות, כל הגוף שלי מזיע. כולי מים, אני בא לתפוס את העת, לא יכול לרשום, מרוב שהכל מזיע. אומר, אבל השתבח שמו, אחרי חמש דקות, אני נכנס לעובי הסוגיה, לא מרגיש בכלל, אם חם לי או קר לי, לחלב אלא מרגיש, כמו שאמר רב בן ציון אבא שאול, אמר חכם בן ציון, אחרי ארבע שעות שאני מוסר שיעור תורה, אומר, פתאום באים, שואלים אותי שאלות, אני אומר להם, וואי, אני עייף, אני כבר בפיקוח נפש, קרוב לפיקוח נפש, אין לי כוח. כבוד הרב, אז איך נתת שיעור? אומר, לא הרגשתי. וכשלמדתי איתכם, לא הרגשתי. חם לי, קר לי, כואב לי הראש, כואב לי היד, כואב לי הרגל, לא הרגשתי כלום. שמעתם את התלמידים שהיו אצל הרב עזרעתי עליו השלום בשנים האחרונות, כבר לא מסר שיעורים, אבל היה בוחן. אז באים התלמידים, באים להיבחן אצל הרב עזרעתי. באו להיבחן אצלו מסכת יבמות. זה אחד משלושת המסכתות, כתוב בזוהר הקדוש, סוף פרשת כי תצא, שזה אחד משלושת המסכתות שבעבורם מגיע המשיח, בסימנך אני, אני ורוכב על חמור, כמו שכתוב בספר זכריה, פרק ת'. אז מי זה אני ורוכב על חמור? אומר הזוהר הקדוש בכי תצא, אני עין עירובין, נון נידה, יוד יבמות. באו לבחן אצלו מסכת יבמות, אחרי שעה, סיימו את המבחן, מסמם שמה, באה רבנית, אשתו של חכם עזרעתיה, אומרת לתלמידים, תמשיכו, תמשיכו, תמשיכו. טוב, המשיכו עוד שעה, עוד שעתיים, שהרב לא ישים לב על הזמן. אחר כך שיצאו, הרבנית, אבל אחרי שעה כבר סיימנו להיבחן, למה רצית שיבחון אותנו עוד? אמרה להם, אני יודעת, אתם תלמידים מצוינים, אבל כשאתם הולכים, בעלי חכם עזרא יושב בבית בוכה מהייסורים שלו. אבל כשאתם נמצאים והוא לומד איתכם את הסוגיות, הוא לא מרגיש שום דבר כי הוא שמח בשמחת התורה. זה אמר, ואשים דבריי, אומר הרבי יוסף חיים עליו השלום, כשאתה לומד את התורה, גם כאשר היא בחינה של אש, שאתה רואה שיש לך חום אדיר, תלמד תורה. ומאידך גיסא קר, ואתה רוצה להיות בתוך הצ'רפאיה, בתוך השמיכה, עמוק עמוק. אתה אומר, מה עכשיו מעט שנות, מעט תנומות, איך עכשיו אני אקום ללמוד תורה? אומר רבי יוסף חיים, התורה נמשלה לאש, והתורה נמשלה למים. גם כשקר לך, גם כשחם לך, לא משנה איזה מזג אוויר יש,
תלך לבית המדרש ותלמוד תורה, כי התורה הם חיינו ואורך ימינו. הייתכן אדם יגיד, אני לא יכול עכשיו, עכשיו כמה דקות בלי חמצן, מה יהיה לו? ימות באותו רגע, איך אפשר בלי חמצן? התורה זה החמצן שלנו, זה החיים שלנו. גם אפשר להוסיף על דברי רבי יוסף חיים עליו השלום. אומר, מה זה כאש וכמים? כשאתה בלמוד תורה לפעמים, הכל שם רותח, כל הסוגיה רותחת. יש לך מפה קושיה, משם קושיה, מפה עוד קושיה, ומשם עוד קושיה. ואתה אומר, ריבונו שלום, איך אני אפסוק, איך ההלכה? אבל לפעמים, הכל מים, הכל ככה פשוט, הכל זורם לך. דע לך, פעם שהתורה היא כאש, פעם התורה היא כמים. אומר רבי יוסף חיים עליו השלום, לכן כתוב, דוד המלך אומר בתהילים, בתהילים סמכבב, בנו באש ובמים. אומרים לקדוש ברוך הוא ישתבח שמו, כשאנחנו באנו לבית הכנסת ללמוד תורה, גם כשהיה אש בחוץ, גם כשהיה שרב, גם כשהיה מים, גם כשהיה קור, גם כשהיה גשם, על כן האדם ההולך לבית הכנסת לתפילה או לבית המדרש ללמוד תורה, לא ימנע את עצמו, לא מן החום ולא מן הקור. אומר, ועוד, מה למדנו בגמרא ברכות דף עמוד ב', וגם בגמרא בשבת דף קוף י"ג, שכשאביי היה הולך לבית המדרש, לא היה הולך, היה רץ לשיעור, רץ לבית הכנסת, אגרה דפרקה, ריהתה, רץ. לכן אמר, אחרי אדומי אלכו, כאריה ישאג. מה הפירוש? אחרי השם אלכו, ראה את חכמי ישראל רצים, אפילו בשבת. אמר, גם אני ארוץ. למה? זה מצווה. אומר, כאשר אתה הולך ללמוד תורה, ואתה בין באש ובין במים, בין בחורף ובין בקיץ, בין בשרב, בין שחם לך, בין שקר לך, אומר, דע לך שבזה אתה עושה שמיים וארץ רוחניים למעלה בעולם העליון. כתוב בזוהר הקדוש פרשת קדושים, הביא את זה גם רבנו האר"י ז"ל. כאשר אדם לומד תורה ומחדש חידושי תורה, על ידי זה הוא גורם נחת רוח להורים שלו למעלה בשמיים, בשמיים העליונים. לכן שמח כבד את אביך ואת אמך, לדיברה של אנוכי השם, לדיברה של זכור את יום השבת לקדשו. אז אומר רבי יוסף חיים, ואשים דבריי בפיך, זה התורה, ובצל ידי כיסיתיך מהמקטרגים, שהמקטרגים רוצים לקטרג על האדם. אבל כאשר הוא לומד תורה, בפרט לומד תורה לשמה, כמו שכתוב בגמרא בסנהדרין דף צדיתת עמוד ב', כל העוסק בתורה לשמה מטיל שלום, בין בפמליה של מעלה ובין בפמליה של מטה. גם פמליה של מעלה, גם שם יש כל מיני ויכוחים, כל מיני דברים, כל מיני עליונים. מה זה אותם הוויכוחים שיש שם? יש ויכוח למעלה? הרב חידה כותב בשם חכמי הקבלה, פירושו של דבר שכאשר אתה עושה מצווה, כאשר אתה לומד תורה, נבראים מלאכים בשמיים, ואותם המלאכים לפעמים רבים, מה לעשות איתך? פעם אתה עושה מצווה, פעם אתה עושה פחות. אז אומר, ואשים דבריי בפיך, זה התורה, ובצל ידי כיסיתיך מהמקטרגים. על ידי זה, מה אתה עושה לנטוע שמיים וליסוד ארץ? אומר, מה זה שמיים וארץ? מה אמרנו שהתורה נקראת? אש ומים. תיקח את השין של אש, תחבר אותו למים, מה יצא לך? שמיים. קח את הרץ, מה אמרנו? כשאדם לומד תורה, צריך לרוץ ללמוד תורה. קח את הרץ, רץ ללמוד תורה, תוסיף לו את האלף של אש, מה יצא ביחד? ארץ. אומר רבי יוסף חיים, לנטוע שמיים וליסוד ארץ. אם תצרף את השין של האש לתוך המים, יצא לך שמיים. תיקח את האלף של האש, תוסיף אותו לרץ, ביחד יצא שמיים וארץ. אומר, ובזה למור לציון עמי אתה, החכמים, אלה שמצוינים בתורה, כמו שכתוב בגמרא, מה תלמידי החכמים שבבבל מצוינים, הם לובשים בגדים מהודרים, כך למדנו בגמרא מסכת שבת בדף קוף ממה עמוד ב', תלמידי החכמים שבבל הולכים עם בגדים מצוינים, אז זה תלמידי החכמים, הם מצוינים בתורה. אומר, דע לך, למור לציון עמי, אל תקרי עמי אלא עמי, הם שותפים איתי, כמו שאמר שהם למור לציון עמייתה. כשאדם לומד תורה ומחדש בתורה, הוא זוכה להיות כביכול שותף עם הקדוש ברוך הוא. ומה זה אמר עמי? למה עמי? אלא אם תיקח ציון, תוסיף לו את המילים עמי, מה יצא ביחד? צנועים. ואת צנועים, חוכמה. אז אפשר להוסיף על זה דברי הגמרא בירושלמי ברכות פרקי הלכה א', גמרא שם בירושלמי דף למזיין עמוד ב', כל היגע תלמודו בית המדרש, בבית הכנסת, כתוב בפרישה גם בית המדרש, לא משכח תלמודו, במהלו במהרה הוא משכח. וכך מי שלומד תורה בצנעה, ברית קירותי, כך אמר רבי יוחנן, הביא את זה גם הרמב״ם פרק ג' מלכות תלמוד תורה. אז אמר, למור לציון עמי אתה, ציון ועמי ביחד צנועים. כאשר לומד תורה בצנעה,
זוכה לא לשכח את תלמודו. אחר כך מה כתוב שם בהמשך? אומר שם הפסוק, אומר הנביא, כתוב אחר כך, התעוררי, התעוררי, קום ירושלים, אשר שתית מיד אדוני את כוס חמתו, את קובעת כוס התרעלה. מה הפירוש פה? אומר הזוהר הקדוש בספר תיקוני הזוהר, בימים האלה לומדים בספר תיקוני הזוהר. אומר הזוהר הקדוש בספר התיקונים, כאשר אדם, בדף עין ב', אומר הזוהר הקדוש, כאשר אדם לומד את התורה הקדושה ועוסק בה, אומר הזוהר הקדוש בדף עין ב' עמוד ב' בתיקון כ"ח, כאשר אדם עוסק בתורה בקדושה צריך שאשתו תתנהג בקדושה ותשמור טהרת המשפחה כהלכתה. וזה רמוז פה בפסוק שהאישה נקראת כוס, כוס של ברכה. כמו שכוס של ברכה, שאתה בא לעשות קידוש, מה אתה עושה? אתה שוטף אותו מבפנים ומדיח אותו מבחוץ. אומר הזוהר הקדוש בתיקונים, אותו דבר האישה צריכה לשטוף את עצמה 7 בדיקות, 7 ימי נקיים מבפנים, והדחה מבחוץ ביום השביעי שהולכת לקראת סוף היום, הולכת להיטהר. אומר, כאשר האישה נטהרת ושומרת על הקדושה שלה, מה היא נקראת? כוס של ברכה. אבל חס ושלום, אישה שלא שומרת טהרת המשפחה, לא עליכם, האישה הזו נקראת כוס התרעלה. אומר הזוהר הקדוש, פרשת חיי שרה, דף קוף חבר עמוד ב', ובדומה לזה בזוהר הקדוש בפרשת שמות דף ג' עמוד א' ועמוד ב', וזוהר פנחס דף רש ממחת. אומר הזוהר הקדוש, כאשר האדם חס ושלום נוגע באישה כשהיא נידה, אוי ואבוי לו ואוי לנשמתו, ואם חס ושלום נולד לו בן באותו הזמן, אותו הבן יהיה לו חולאים רעים כל ימי חייו. כתוב בזוהר הקדוש פרשת בשלח דף סמך עמוד ב', במה יזכו עם ישראל לצאת מן הגלות? בהסתמרותה מרוחה דמסה ותה דנידה, שנאמר ולא יראה בך ערבת דבר ושב מאחריך, ואל אישה בנידת תומתה לא תקרב לגלות ערבתה. אז אומר הזוהר הקדוש על הפסוק הזה, את קובעת כוס התרעלה שתית מצית. אם חס ושלום אישה לא שומרת על הטהרת המשפחה, כי האישה היא התקללה ב10 קללות, כך כתוב בגמרא בעירובין דף קוף עמוד ב'. מה זה אחד משני הקללות? שני הקללות הראשונות, דם נידה ודם בתולים. ולמה אישה התקללה בדם נידה? כתוב בזוהר הקדוש בתיקונים, בדף, בתיקוני זוהר, בתיקון ט"ז, כתוב שמה שלמה? בגלל שהיא שפכה דם של האיש, היא הביאה את החטא לעולם בגללה בעמיתה, בשביל זה היא צריכה לסבול בדם נידה. בשביל זה היא צריכה לסבול כל חודש את הצער הזה. לכן אומר, את קובעת כוס התרעלה שתית מצית, אומר הזוהר בבראשית דף ל"ו עמוד א', כשאישה גרמה את החטא של האדם הראשון, בשביל זה בא כל העוון החמור הזה של עוון הנידה, שצריכה לשמור על עצמה. אבל כשהיא באה בקדושה וטהרה לביתה, מה נאמר עליה? הפסוק, להניח ברכה אל ביתך. ולכן ברכה, כתוב בעל הטורים, גימטריה זכר. כשאישה שומרת טהרת המשפחה, היא זוכה לבנים שרים. יש לזה מקור וראיה מהגמרא במסכת שבועות, דף י"ח עמוד ב'. אחר כך, נמשיך, יש פה עוד הרבה הרבה מה ללמוד, נראה מה נספיק בזמן הקצר שיש לנו. אומר הנביא שם, אורי אורי לבשי עוזך ציון, לבשי בגדי תפארתך ירושלים עיר הקודש, כי לא יוסיף יבוא בך עוד ערל וטמא. התנערי מעפר קומי שבי ירושלים, התפתחי מוסרי צווארך שביה בציון. אומר הזוהר הקדוש, פרשת וישלח, דף קוף עין בית עמוד בית, מי זה הערל? מי זה הטמא? הפשט של הפסוקים, מי זה הערל? כתוב הפסוק, אורי אורי, לבשי עוזך ציון. אומר הקדוש ברוך הוא בא לעם ישראל ואומר לו, אומר, אורי אורי, עד עכשיו איפה היית? בתוך הגלות. עכשיו תלבשי את העוז שלך, את הבגדים שלך שלבש לפני כן, את ירושלים, כנסת ישראל, תלבשי אותם בחזרה. כי לא יוסיף יבוא בך עוד ערל וטמא. כי למה עכשיו כל הצער הזה? מי זה ערל, מי זה טמא? אומר הרד"ק, רבנו דוד קמחי עליו השלום. אבל מי זה ערל? ערל זה אדום. מי זה טמא? טמא זה ישמעאל. לכן הגמרא אומרת מסכת סוכה דף נ"ב עמוד א', ששבעה שמות יש לו ליצר הרע. בא משה רבנו, קרא אותו ערל. בא דוד המלך, קרא אותו טמא. איפה למדנו? כתוב לב טהור ברע לאלוהים ורוח נכון חדש בקרבי. אומרת הגמרא, מכלל משמע מפה דאיקה טמא, שהיצר הרע הוא נקרא טמא.
אז ערל ותמה, ערל זה כנגד מלכות אדום, ותמה כנגד מלכות ישמעאל. אומר הפסוק, כי לא יוסיף יבוא רחוד ערל ותמה. עכשיו כל המלכות שלהם, של מלכות גלות אדום וישמעאל, שהם שולטים עלינו, כי עכשיו אנחנו נמצאים בגלות, אבל עתיד לבוא, לא יוסיף יבוא רחוד ערל ותמה. אבל בא הזוהר הקדוש פרשת וישלח, דף קוף עין בית עמוד בית, ואומר לנו, מה הפירוש לא יבוא עוד ערל ותמה? אלא כל לילה, כשהלילה מתחילה להחשיך, כשבא החושך לעולם, מיד כל כוחות הסמכמם וכל החיילות שלו רוצים לבוא לשלוט בעולם. שהגמרא אומרת מסכת שבת בדף קוף נונה מפה עמוד בית, שאדם משתדל לא לישון יחידי. למה לא תישון יחידי? אם תישן יחידי לא עליכם, חס ושלום, למדיות למדיות, יכולה לבוא לשלוט בך. כתוב, יש בשוט שאלות ותשובות, הלל אומר של הגאון רבי הלל פוסק. הוא בנו של הגאון רבי אליהו פוסק, בעל ספר קוראת הברית. הוא כותב, אם אדם ישן בחדר שיש בו מזוזה, אין מה לחשוש. או אם אדם נמצא לבד בבית, ידליק איזה מנורה, ידליק נר, ידליק משהו. אומר הזוהר הקדוש על זה, אז הסמכמם וכל הכוחות דילה, הם רוצים לבוא לשלוט. למה? כי מי זה ערל? ערל זה הסמכמם. מי זה תמה? תמה זו האישה שלו, זה הנוקבה דילה. זה זונדקליפה, זונדקלי. אומר, אורי אורי, לא יוסיף יבוא ואח עוד ערל ותמה. למה עכשיו יש להם כוח בגלות? בגלל החטא, בגלל החטאים. אבל העתיד לבוא, לא יוסיף עוד לבוא עוד ערל ותמה. אומר הזוהר הקדוש פרשת שמות, דף זין עמוד א', על הפסוק הזה. הוא מקדים לו את הפסוק בתהילים. אם לא יבנה בית, אם השם לא יבנה בית, שבשקת שומר. אם השם לא ישמור עיר, שבשקת שומר. מי זה עיר? עיר זה המלכות. כל לילה המלכות יורדת, וברגע שהיא יורדת רוצים קהל החיצוניים רוצים לבוא ולהשתלט עליה. ואם הקדוש ברוך הוא לא שומר עליה מאותו ערל ותמם הסמכמם, אוי ואבוי מה שיקרה. אומר, אם השם לא ישמור עיר, זה סוד המלכות, שבשקת שומר. אומר, זה כתוב פה בפסוק הזה. אורי אורי, מה כתוב? כי לא יוסיף יבוא בך עוד ערל ותמם. למה? כי עכשיו מקדש השם נטמע. אבל העתיד לבוא, מה יעשה? הקדוש ברוך הוא כבר לא יצטרך לשמור את ירושלים. ירושלים עכשיו היא צריכה שמירה כל יום. אבל העתיד לבוא כבר לא יצטרך שמירה. למה? כי כבר ערל ותמה כבר יורדים. הכך אמר, התנערי מאפר קומי, שבי ירושלים, התפתחי מוסרי צברך שביה בציון. מי זה התנערי מאפר קומי שבי ירושלים? מה הפירוש? זאת השכינה. שכינה היא נמצאת מתפלשת באפר. כי כשהעם ישראל, אומרת הגמרא מסכת מגילה דף ט"ז עמוד א', כשהעם ישראל יורדים, יורדים עד עפר. וכשהם עולים, עולים עד הכוכבים, עולים עד למעלה. או שאתה נמצא למעלה, או שאתה נמצא למטה. אתה לא באמצע. אתה צריך להיות תמיד, והיית רק למעלה בעזרת השם. אבל, בעוונות הרבים, בגלות, אנחנו נמצאים בעפר. מה זה בעפר? אומר רבי יוסף חיים, אנחנו אומרים בברכת המזון, מידך הפתוחה, הרחבה, העשירה והמלאה. אומר, זה הפירוש. מעפר, ראשי תיבות, מהם מלאה. עין עשירה. פה פתוחה. כן? אז זה אומר, מעפר קומי. אומר, ורש זה רחבה. אומר, השתבח שמו, עכשיו אתה צריך לתרוח על הפרנסה, ללכת ממקום למקום. אבל עתיד לבוא, השתבח שמו. המזונות, הפרנסה, כולה מצויה, על העצים. אומרת הגמרא בשבת, דף למד. עתידים אל הנס רק. להוציא פירות. כך כתוב בגמרא, סוף מסכת כתובות, דף קוף י' ב'. אומר, אורי אורי, אומר, מה כתוב פה? התנערי מאפר קומי, שבי ירושלים, התפתחי מוסרי צברך שביה בציון. מה זה שביה בציון? עכשיו אנחנו בשבי, בתוך הגלות, כאילו יש עלינו, לא עליכם, איזה רצועות מעור, שהן סוגרות עלינו, ואנחנו לא יכולים לזוז, אנא ואנא. אנא אלך מרוחך, אנא מפניך אברח. אמר, השתבח שמו לעתיד לבוא, התנערים מאפר קומי. אומר הזוהר הקדוש, פרשת ויתחנן, דף רש סמך זין, עמוד א', אומר הזוהר הקדוש שמה, כאשר, בוא תראה כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, על הפסוק, ואהבת את השם אלוהיך בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מאודיך. אומר הזוהר הקדוש, אהבת הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אי אפשר להבין, אי אפשר בכלל, לא ניתן בכלל לשער את זה בשכל של בן אדם. מה זה אהבת הקדוש ברוך הוא? אומר, כשהקדוש ברוך הוא בא ורצה להוציא אותנו לגלות, למה הוציא אותנו לגלות? בגלל עוונותינו, עוונותינו את תועל, ופשענו, בגלל החטאים שלנו. אומר, אבל אחר כך, כשאנחנו המשכנו, יצאנו לתוך הגלות, באו מלכות אדום, באו מלכות ישמעאל, מה עשו?
הגבירו עלינו את עולם יותר ממה שהקדוש ברוך הוא שם אותנו, הקדוש ברוך הוא זרק אותנו לגלות. אבל מה? מה, מגיע לנו שאנחנו בגלות, אנחנו נקבל מכות? נהיה בגלות, אבל יהיה לנו בתים יפים, יהיה לנו יחטות, יהיה לנו אני יודע מה. למה אנחנו צריכים לסבול בתוך הגלות, בגלות של אדום וישמעאל? אומר הזוהר הקדוש, כנגד אותו צער שאומות העולם מצערים אותנו, עתיד הקדוש ברוך הוא להכות בהם ולסייע בעדנו. השכינה הבאה, אומר הזוהר הקדוש, באה השכינה ואומרת לקדוש ברוך הוא, בנו של עולם, בשעת הגאולה, הגיע הזמן הגאולה. אומר, טוב, כך כתוב בזוהר חיי שרה, דף קוף למדלת עמוד א', זה סוף הפרשה. אומר הזוהר הקדוש, כשמגיע הגאולה, וזה נסיים, כשמגיע הגאולה, באה השכינה, בא הקדוש ברוך הוא ואומר לשכינה את הפסוק הזה שקראנו עכשיו, התנערי מעפר קומי, שבי ירושלים, התפתחי מוסרי צווארך שביה בציון. בא הקדוש ברוך הוא ואומר לשכינה, קומי, כמו שאומר ביוסף חיים שם בשיר שלו, איומה, קומי, קומי, תקומי מהעפר, תקומי מהצער שלך. אומר הזוהר הקדוש, בשעת הגאולה התנערי מעפר קומי שבי ירושלים, באה השכינה, לאיפה היא באה? בראש ובראשונה באה לבית המקדש. היא באה לבית המקדש והיא רואה אותו שמם, על הר ציון ששמם, שואלים מלכו בו, רואה הכל חרב, הכל חורבן, הכל שממה. ומה? ריבונו של העולם, איפה הבאת אותי? אם הבנים שלי בגלות, אז מה אני עושה כאן? אין לי מה לעשות פה. מה הבאת אותי לכותל? אני רוצה לראות ארבעה קטלים, לא כותל אחד. מה היא עושה השכינה? השכינה באותה שעה שהיא רואה את זה, ישר הולכת לגלות בחזרה. הולכת לגלות ומקבצת את כל נדחי ישראל. בנה ובנה, בזמן הזה שהיא הולכת לקבץ את נדחי ישראל, מה עושה הקדוש ברוך הוא? באותו הזמן שהשכינה חוזרת לגלות לקבץ את כולם, אותו הזמן הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, מה עושה? בונה את ירושלים. עד שהשכינה חוזרת, מה היא רואה את בית המקדש? כבר בנוי, בהדרו. איך זה כתוב? כל יום אתה אומר בפסוק, בונה בלילויות, בונה ירושלים אדומי, נדחי ישראל יכנס, הרופא לשבור אליו ומחבש לעצב אותם. אומר הזוהר בחיי שרה קוף למדלת עמוד א', בתחילה בונה ירושלים השם, קדוש ברוך הוא בונה את בית המקדש, אחר כך נדחי ישראל יכנס, בא קיבוץ גלויות, אחר כך הרופא לשבור אליו, כל אלה ששבורים רצוצים, קדוש ברוך הוא מרפא אותם. למה? כי יש שמחה גדולה, כמו שכתוב בזוהר בית חנן, בדף רסמך זין וגם ברסמך ח', שכשנחרב את המקדש, שם כתוב, הנה השם רוכב על אבקל ממצרים, קדוש ברוך הוא בא, רכב על אבקל מצרים ומספדים ובלגן וצער, תראו זוהר ויקרא דף חף עמוד ב' גם שם, איזה צער הקדוש ברוך הוא היה שם, ומה עשה אחר כך? השתבח שמו, קיבץ את כולם, בונה ירושלים השם, אחרי זה נדחי ישראל יכנס, רופא לשמור אליו, כבר יהיה שמחה. מה אחר כך? הוא מחבש לעצב אותם. מה זה מחבש לעצב אותם? זה תחיית המתים. לכן מחבש ידוע זה גמטרי החמין במוצאי שבת מלוגמה. למה? כי פה רמוז בזוהר שהסוד הזה של סעודה רביעית קשורה לתחיית המתים. אז הוא אומר, התנערי מעפר קומי, זה הקדוש ברוך הוא באותה שעה אומר לשכינה, קומי שבי ירושלים, התפתחים עושרי צווארך שביה בציון. נזכה כולנו בעזרת השם שיתקיים בנו כל הרב הגיע, כל צופייך ברוך הבא ביוסף, ברוך הבא, זה יתקיים בנו הכתוב, כל צופייך נשאו כל יחדיו ירננו, כי העין בעין יראו בשוב השם ציון, כמו שכתוב בזוהר ובשלח דף נונה, כאשר אדם עושה בוכה על בית המקדש, מתאבל על ירושלים, זוכה ורואה בשמחתה, יראו עינינו וישמח ליבנו, זכה בקרוב לגאולה שלמה ואמיתית במהרה בימינו, אמן ואמן. ברוך הבא כבוד ידידנו ואהובנו, מחבר למעלה מעשרה ספרים, הגאון רבי יוסף חיים אוהב ציון.